בתפילה, שלוש ברכות ראשונות, זה שבח לקדוש ברוך הוא. ברכות הראשונות זה שבח. באמצע זה בקשות, את מבקשת, מבקשת. כן, רפאנו, זה, שמע קולנו, בקשות. האחרונות, שלוש האחרונות מה הם? תודה, הודעה. מה אנחנו אומרים לשם? מודים אנחנו לך. מה זה מודים אנחנו לך? אחרי שביקשנו את כל הבקשות, מודים אנחנו לך. 100% אתה נותן לי זה, זהו, סיימתי את התפילה. קיבלתי, זהו. שמע קולנו, ריבונו שלנו, רוצה זיווג, זיווג. אם השם רוצה הרי, אם השם רוצה, אם אתה סומך כל כך על בעולם, תבין, תבין. אתה יכול עם אמונה וביטחון לעשות מה שאתה רוצה בעולם, מה שאתה רוצה.